Мы находимся на юге страны, в Иудейской пустыне, в древней крепости Масада. И здесь много желтого цвета и скал. А в 150 километрах отсюда проживают черкесы, где все гораздо более зелено. И там я поговорю о том, как 4500 черкесов, проживая на чужбине, имея все шансы ассимилироваться, сохранили свои традиции, свою кулинарию, свой язык. И люди, с которыми я буду говорить, об этом будут рассказывать, в том числе те вещи, которые в интернете не так легко найти. Если вам эта тема интересна, то обязательно посмотрите это интервью, ну и заодно, как принято говорить, подпишитесь на канал, поставьте колокольчик и так далее и тому подобное. Черкесской деревни Кфар-Кама. На мой взгляд, это одно из самых красивых мест на территории государства Израиль. Деревня существует уже более 140 лет, с тех пор, как здесь появились черкесы, переехавшие из Российской империи. И каждый раз я поражаюсь, как маленькая группа людей умудрилась сохранить за 150 лет свои традиции, культуру, кулинарию и так далее. Дам пример. Когда здесь поселились первые черкесы, а это было 140 лет тому назад, кроме того, что турецкие, османские власти сказали им, где жить и где нужно разнимать самые проблематичные арабские банды, учитывая то, что военный опыт у черкесов был, они неплохо справлялись со своей задачей. Но надо было задуматься о том, чем ты будешь заниматься в новом месте. И семья, которая проживала в этом доме за моей спиной, она решила открыть кинотеатр. Хочу напомнить, что в Тель-Авиве первый кинотеатр появился лишь в 1913 году. Примерно в те же годы, чуть позже он появился здесь. Сегодня это одна из самых богатых семей самой деревни Кфар-Кама. Но сейчас мы видим, что это здание ждет своего времени, ждет реставрации. И меня местные жители посвятили в план, что здесь, когда будет проведена реставрация здания, они планируют создать главный всемирный архив черкесского наследия. То есть все документы, которые у них есть про свою же историю, про периоды проживания в разных частях мира, в том числе у себя на родине, на Кавказе, документы на тему того, что они называют геноцид черкесов, как раз в 60-е годы 19 века, после окончания войны, в которой очень многие пострадали, как черкесы, так и другие кавказские народы. Это тоже говорит, желание создать архив, сконцентрировать это здесь, говорит о том, насколько им важно помнить, хранить, не забывать своих традиций. И они этому уделяют внимание, воспитывая именно в этой традиции детей с малых лет. האמת, היום החלטתי לעשות משהו שונה. בדרך כלל אני מצלם רעיון עם בן אדם שמעניין אותי והוא דמות בולטת, ואתה דמות בולטת בעיניי. אבל היום אני רוצה לעשות את זה היברידי. לצלם את הכפר היפה, שאני מאוד אוהב להגיע אליו, וקצת לדבר על החיים בכפר. לכן, קודם כל אני רוצה להציג אותך לקהל. אייבק, שהוא מנהל מרכז מורשת צ'רקסית, שאני חושב שהמרכז לא היה פועל אם לא היית פה בעיניי, ולשאול אותך כמה שאלות לגבי החיים כאן. קודם כל, אני מתבסס על ההרגשה שלי, אני מגיע לפה, אני מרגיש בגן עדן, רחובות נקיים, הרבה פרחים, בניינים יפים, כל אחד מקשט את הבית שלו. למה רואים את זה פה ולא רואים את זה בהרבה מקומות בארץ? העניין הוא שנגעת פה בנקודה מסוימת לעניין של, קודם מרכז מורשת צ'רקסית בעיניי לא משנה מי נמצא כאן, בגלל שהוא ציבורי ועבור הקהילה הצ'רקסית, זה משהו שצריך לעבוד תמיד, לעבוד לפני אייבק, עם אייבק וגם אחרי אייבק, כי אנחנו חלק מעם, והעם הזה הוא נצחי. עכשיו העם הזה גם יודע להביא לידי ביטוי את הנקודות שהתייחסת פאבל, כי באמת זה משהו שאנחנו מטמיעים מהשורשים. כשאתה מדבר על ערכים,
אז אפרופו ניקיון, בחברה הצ'רקסית באים, ומחנכים כבר מגיל צעיר, מגיל אפס, שניקיון הוא אבן יסוד. זאת אומרת, זה משהו שלא מדלגים עליו. כי הרי כשאתה נכנס לבית, אתה רוצה להכין אוכל, אתה שוטף כלים, שוטף ידיים, שוטף מזון. אז אדרבה, אדם שמגיע אליך אל תוך היישוב ורוצה להכיר את התרבות שלך, מה הדבר הראשון שהוא יראה ויזכור? החזות. אם החזות תהיה נקייה ומסודרת, קודם כל את זה הוא יזכור לנצח ולא ישכח, ועובדתי זה משהו שבולט וכולם מדברים עליו, הכל מתחיל ונגמר בחינוך. בוא נחזור קצת אחורה, כי זה ממש לא ברור מאליו לרוב הישראלים, בכלל שיש פה צ'רקסים, ובפרט, איך הם הגיעו לפה, מתי, אם אתה יכול בכמה משפטים לספר על זה. בסדר גמור. אנחנו מדברים על העם הצ'רקסי שמתגורר לו בהרי הקווקז, באזור המכונה צ'רקסיה. הקיסרות הרוסית מחליטה להרחיב את שלטונה. אנחנו מדברים על תקופה של יקטרינה השנייה, 1763. הם יוצאים למתקפה באזור הרי הקווקז, ומוכרזת מלחמה שנמשכה כ-101 שנים. המלחמה הזו מסתיימת ב-1864, לאחר ביצוע רצח עם של הקיסרות הרוסית כנגד העם הצ'רקסי. הצ'רקסים שנותרו שם ברובם גורשו מהמולדת, אז לכאן הם גורשו? האימפריה העות'מאנית ששולטת ממש בסביבה. חלק ניכר מהצ'רקסים אף נשלחו לאזור בולגריה של קמנו, באזור הבלקן, במטרה ברורה. נשים אותם בגבולות, שיגוננו על הגבולות של האימפריה העות'מאנית. אבל זה לא הסתיים שם. כי ב-1878 האימפריה הרוסית נכנעת, מכניעה את האימפריה העות'מאנית. אנחנו מדברים על הסכם סן סטפנו, שבעצם הסרבים, הבולגרים ועוד עמים סלאבים אמורים לקבל עצמאות, ועל כן מאלצים את הצ'רקסים לנדוד משם, ואוניות ממש מגיעות עד לחופים היוונים באזור סלוניקי, אוניות שמפליגות אל המזרח התיכון, ועודות בנמלים כמו לטיקיה, צור, צידון, ביירות, אפילו גם באקו ובחיפה. חלק שירדו מהאוניות באקו ב-1878 הקימו שלושה כפרים, את כפר קמה, את רחניה בגבול הצפוני אחרי העיר צפת. הייתה עוד התיישבות בשם מז באזור חדרה של ימינו, רק שהכפר הזה פשוט ננטש בעקבות מחלת הקדחת, על כן רוב הקהל פחות מכיר אותו, וזו הסיבה שיש לנו כיום צ'רקסי במזרח התיכון כמהגרים מלפני יותר מ-140 שנים. אני דווקא שמעתי הרבה סיפורים, ותתקן אותי אם זה לא נכון, שבזמנו, אפילו לפני 100 שנים, אולי 80 שנים, את הילדים הצ'רקסים היו מועברים למשפחות אחרות כדי לקבל סוג של חינוך מלחמה או חינוך גופני, והם היו נמצאים שם כמה שנים עד שהיו מתבגרים ואז היו חוזרים. אז קודם כל, אם זה נכון, ודבר שני, מה יש בדנ"א הצ'רקסי שהוא תמיד קשור ליכולת לחימה מגילאים כאלה? אחד הדברים שאתה אמרת הם נכונים. בעצם התרבות הצ'רקסית חייבה בעבר מגיל 7 עד גיל 14 לשלוח את הילדים למשפחות אומנה כדי לעבוד איתם בצורה קצת יותר פיזית, מסיבית, וגם להתעדן פחות, כי אנחנו כשאנחנו פוגשים את הילדים שלנו לפעמים הם מצליחים לסרק לנו על המצפון, קצת בכי, קצת עצב, נוגע בחלק הרגשי. זה משהו שניסינו להקשיח כדי שאותם ילדים יגדלו להיות חזקים וידעו גם לעשות את ההבדלה שהרגש לא ישפיע על קבלת החלטות ברגע האמת. כי אתה לא יודע לאיזה מצב אתה תיקלע, שאם הרגש כן ישפיע עליך, לדוגמה, אדם שנמצא בשדה הקרב ונלחם על המולדת ובמקביל יש לו בן חדש שנולד, לדוגמה, אז אם הוא יתחיל לגלות אמפתיה וגעגועים לבית והראש שלו יהיה עסוק, מתי אני חוזר לפגוש את התינוק הרדה שנולד, זה עלול להוציא אותו מהריכוז של הלחימה, שהוא כרגע מחייב מאוד, מאוד קשה. אך עד לפני כמאה שנים ההליך הזה הופסק. יש כאלה שאומרים חבל שלא נמשך, היינו שולחים את הילדים 7 שנים וחוסכים לנו... כיבי ראש. כן, כיבי ראש. לעניין ה-DNA, העם הצ'רקסי גדל באורך השין באזור הקווקז, התנאים משפיעים, חינוך הילדים בעריסת התינוקות ולהניק אותם ממש במשך תקופה ארוכה. תינוקות צ'רקסים בעבר ינקו כמעט עד גיל 2, לא כמו היום שנותנים להם בקבוקים כבר אחרי חודש ולא תמיד מקבלים חומרים טבעיים. הצ'רקסים גם חיו ממאכלים מתוך הטבע, ממש לקחו את כל הוויטמינים ישירות מהטבע
וכיום אנחנו רואים שזה פחות קורה. כל המכלול הזה ביחד מרכיב את הכוח הפיזי שיש לצ'רקסים, שדרך אגב גם עמי קווקז אחרים מכילים את זה, ואנחנו רואים שזה בא לידי ביטוי בלא מעט מקרים, אם זה בתחרויות עולמיות, באבקות ועוד תחומים כאלה, והנה עובדתית גם יש לנו לוחם UFC מהכפר הקטן הזה. בואו נדבר קצת על השפה, כי בעיניי, כבן אדם שלא מדבר את השפה, זה נשמע לי מאוד מסובך, למרות שיש לי נטייה לשפות, וכשאני שומע את זה, כאילו באמת מישהו מדבר לא מהעולם הזה. אז קודם כל, קצת על השפה, מאיפה זה הגיע, ואיך הצ'רקסים הגיעו לקיריליצה, שכל כך מוכרת לדוברי רוסית שבארץ. אז בעצם עניין השפה, זוהי שפה ראשונית. שפות ראשוניות, אלו הן קבוצות עתיקות, שהמציאו את השפה שלהם לפני שהם באו במגע או פגשו עמים אחרים פיזית. זאת אומרת, הם לא ידעו מה חושבים או מתקשרים במקומות אחרים. ובתרחיש כזה, הדרך הבסיסית, כמו אונומטופיה שהיא תצליל, או פנטומימה שזה שפת סימנים בין אנשים, אז בעצם הצ'רקסים לקחו יצורים בסיסיים שהם משתמשים ביום יום והתחילו לפרש אותם. לכן כשאנחנו בוחנים את השפה הצ'רקסית, אנחנו מוצאים את ההיגיון שלה די בקלות. לדוגמה, בצ'רקסית מים זה פס, כמו מים שזורמים, ים זה ח כמו גלים, ודבורה פשוט בז' כמו בז' שקורה. אז לכן בראשית הדרך, אותם אנשים ציירו את האותיות שלהם. בעצם האדם למד לצייר סמלים, סמלים שיאפיינו משפחות, שבטים וגם אותיות. אך עד עם השנים, בגלל שהעם הצ'רקסי מפוזר בשבטים מרובים ולא פיתח כתב מסודר ששימר אותו ברמה של ספרים, בתקופה ארוכה העם הצ'רקסי שימר את השפה ווקלית בלבד, שפה מדוברת. עם השנים ועם העמים הסלאבים שהם בסביבה והתקשורת בהר הקווקז, הובילו את הצ'רקסים לאמץ באמצע המאה ה-19 את הכתב הקירילי ולהתבסס עליו. זה מתחיל עוד גם 100 שנים לפני כן, על בחור צעיר מהקווקז שכן בא ומתחיל לחבר את האלף בית הקירילי המיוחד הזה. בשורה התחתונה, היום בקיריליצה, אנחנו מייצרים גם הצמדות של אותיות, כי יצורים כמו צ' צ' ג' לא קיימים, מה שניפח את האלף בית שלנו ל-64 אותיות. סך הכל. סך הכל, כן. זה... בקיריליצה רוסית מתווכחים האם זה 32 או 33, אנחנו החלטנו 64. כפול. גם אצלנו יש חילוקי דעות שבניבים מסוימים זה יכול להגיע ל-67, אך תושבי כפר קמה בניב השפסוגי עובדים עם 64 אותיות. אני מאוד רוצה לבקש ממך להשמיע את השפה הצ'רקסית, אז למשל שניים-שלושה משפטים על איך אתה מרגיש כדי שהשומעים יוכלו לשמוע את זה. אז לדוגמה, אני יכול להגיד לכם, נפרמגה תעדש חג וחרמה עד גחזכת חזרה רשענו, תהי היסטורי, תהי חבזה, תהי חבזה, חגור עומה, זו שאותי גאה ברכות, עד תהי מותקום, תהי שילש חסר בלערה. בתרגום בקצרה, אז אלה שעוקבים אחרינו, אני אשמח אם תגיעו אלינו, תבקרו אותנו, וקצת תחשפו אל התרבות, מורשת וה... אני ארחיב את זה, שיגיעו לפה רצוי בקבוצות שאני מביא, אבל גם אם יגיעו לבד זה בסדר. זה בסדר גמור, כן, אין ספק. תגיד, כשאני מגיע לפה, אני חושב שלהראות את החיי יומיום הצ'רקסים, אני חייב, או אני רוצה לפחות, בכמה שיותר היבטים. לכן אני, כשמגיע לפה, תמיד מזמין טעימות של המאכלים צ'רקסים. אין ספק, הדבר המרכזי בעיניי הוא הפולקלור, בין היתר ריקודים. אני תמיד מזמין להקת ריקודים, ואם משהו שאין עליו ספק, זה שהצ'רקסים יודעים לרקוד. אולי לא כולם, אבל מי שכן הוא מצליח בזה מאוד. כמה מופנם הדבר הזה שהריקוד בתוך המשפחה מגיל קטן זה דבר חשוב ואיך הם מצליחים? הריקודים בתוך החברה הצ'רקסית הם מובנים והם חשובים כמו ברמה של שפה ואוכל.
זה מצרך יומי, זה מצרך חשוב, כי בסופו של דבר, אנחנו, כשאנחנו מייצרים את טקסי החתונות, שעיקר האירוע הוא סובב סביב הריקודים, ושם בעצם הרחבה ניתנה לזוגות וצעירים לרקוד, להכיר ולחזר, ומשם לפתח קשרי יחסים בין אישים לרמה של הוביל את זה לחתונה, אז דהיינו, אנשים שלא יבואו לידי ביטוי שם, לא יהיו מאורים ולא יכירו, מן הסתם ימצאו את עצמם ללא זוגיות והתקשו לפתח את זה. אנחנו פיתחנו את זה כפלטפורמה שדרכם אנשים יוכלו לערוך את ההיכרות, כי לא תמיד כולם טובים בלדבר, לא כולם משוררים, לא כולם יודעים לרקום מילים. אז פה נתנו את הפלטפורמה הזו שדרך הריקודים. הריקודים גם באים לידי ביטוי שבעיקרם גם הסגנון החופשי של הבנים המחזרים הוא הקובע, כמו בריקוד החיזור, השושן. לכן, אם אדם X עלה לרחבה ומבצע ריקוד ומלהיב את כולם, לא בהכרח שאדם יעלה אחריו, שהריקוד שלו יהיה שונה ופחות מבריק, לא יקבל הזמנה מבנות, כי בסוף זה עניין של טעם ובחירה אישית. אני לא מפסיק להתפלא לדבר המיוחד שראיתי כאן. אני מזכיר לעוקבים שלי שהצ'רקסים הם מוסלמים שחיים במדינה יהודית ודמוקרטית, ומה שלא כולם יודעים שמשנות ה-50 הם גם מתגייסים לשירות חובה בצהל. סביר להניח שבאזור מזרח התיכון זה יוצר סוג של התנגשות פנימית, אבל כפי שאני רואה מהצד, אין בזה שום אנטגוניזם בתוך החיי יומיום של הצ'רקסים, כי אני רואה אותם במשטרה ובצבא. ומעניין איך אפשר להכיל את כל הדברים האלה ביחד עם שמירה מוצלחת על המסורת ב-150 שנים האחרונות, להיות אזרחים במדינה יהודית ודמוקרטית ולשרת בצהל, וחלק מכם כן דוברי ערבית והסביבה היא דוברת ערבית, וכל זה ביחד. איך אפשר להסביר את זה? החוכמה היא לדעת לקבל את האחר. מבחינתנו אנחנו לא באים שופטים אדם על איקס של מוצא, שפה או תרבות, אלא לקבל כל אדם כפי שהוא. ובמקביל, כל קהילה מאיתנו המתגוררת במדינה מסוינת, גם במזרח התיכון, אם זה צ'רקסים בסוריה, ירדן או ישראל, או אפילו גם עד טורקיה והקווקז, כל קהילה כזאת תהיה חלק מהמדינה שחיה בה מדינית, אזרחית, ביטחונית והכל, ותהיה נאמנה לשם, כפי שגם אנחנו נאמנים כאן. בעצם כל מה שקורה פה במזרח התיכון או בעולם, חיכוכים או קונפליקטים בין מדינות שונות אחרות, זה לא קונפליקטים שהצ'רקסים יצרו אותה או יפתרו אותה. אנחנו נקלענו למצב, נקלענו לסיטואציה, ובמצב הזה אנחנו מצפים שכל אזרח צ'רקסי החי במדינה מסוימת, כן ידע לכבד את כל העמים שהוא חיים, את כל הדתות, וגם לכבד את המדינות האחרות, ולא לבוא באנטיגוניזם או במתקפה, למה הוא מתגייס לצבא שלהם, ולמה הוא כן מתגייס, ולמה לא עושה. כי בסוף, אחד העקרונות בחברה הצ'רקסית הוא להתעסק בעניינים האישיים שלך, הפנימיים שלך, ולא להתעסק בעניינם של אחרים. זה מה שיוצר גם את הכבוד ההדדי בין כולם. כפי שאני מבין, הצ'רקסים שהם לא גרים בקווקז והם הצליחו לא להתבולל ולשמור על המסורת, אם נדרג אותם, אז אתם, אם לא, אז אתם טופ 3 או טופ 1 אפילו. והשאלה אם אתה יודע מה קורה לצ'רקסים מבחינת התבוללות והחיים הצ'רקסים אותנטיים, נגיד בערי קווקז עכשיו ברוסיה. כיום מה שקורה בוודאי שכמו כל עם שמהגר מהכפרים לערים, יש הליך איור, יש השפעה חיצונית. ההתבוללות יותר גבוהה, אולם אלה שעדיין גרים בכפרים ומחוברים באופן קהילתי כמו כפר קמה, ממשיכים לשמור על הזהות, ונחמד מאוד שאנשים שנוסעים משם, הם כן מגלים להגיע לאותם כפרים, ולבוא ולחזור ולספר, הגענו לכפר כזה, שאנחנו כולנו היו צ'רקסים, כולם צ'רקסים, ואפילו לפעמים לבוא לספר, וואו, הגענו לכפר ספציפי, הרגשנו כמו בכפר קמה, כי הם בדיוק מדברים גם את הניב המקומי שלנו. כמה מילים בודדות ברוסית לעוקבים? Я айбек, пожалуйста, давай на Адыгский культура центра смотра, как черкесы живу за Израиль. Очень приятно. До свидания. Спасибо большое. Спасибо большое. В самом центре деревни мы видим самую главную и единственную мечеть.
Здесь проживает всего лишь 3 с небольшим тысячи черкесов. И не будем забывать, что черкесы мусульмане по вероисповеданию. Исповедуют они ислам суннитского толка. Кроме того, что эта мечеть используется как место молитвы, здесь проходит огромное количество мероприятий, деревни, семейные празднества и так далее. То есть это еще и общинный дом. И совершенно не очевидно, но на мой взгляд очень необычно, то, что черкесы, которые в обязательном порядке призываются в армию, не сами выбрали призываться в армию на обязательных условиях, и человек в форме израильской армии может прийти в выходные домой и пойти на молитву в мечеть. Очень интересный стиль, а точнее два стиля, в котором строилась эта мечеть. Один стиль мамлюкский, это то, где перекликаются два цвета камней, черный и белый, в данном случае иногда розовый и белый. И это стиль мамлюкский 14, 15, 16 веков. А второй стиль – это восьмигранные минареты, это османский стиль. Кто мог построить одну мечеть сразу в двух стилях одновременно? Конечно же, еврейский архитектор, которого пригласили специально, чтобы именно он был автором этой постройки. И по сей день это и общинный дом, и мечеть, и место, где происходят все важные события деревни Кфар-Кама. אני החלטתי שכדאי לדבר עם הגילאים השונים, ואתה בעיניי דוגמה לתושב צ'רקסי צעיר, שבינינו אני יודע שאתה גם רקדן מעולה. ורציתי לשאול, אם האנשים ששומעים שאתה מדבר צ'רקסית מדי פעם אולי בטלפון, איך ישראלים מגיבים לזה? הרי זה נשמע מאוד מוזר בשבילם לדעתי. נכון, אז... קודם כל, יש את הישראלים שגרים קרובים אלינו, אז מבחינתם, מה כפר כמה, מה קורה כשהם שומעים אותי? אבל אם אני הולך עם חברים לאיזה חוף בחיפה, תל אביב, או יושבים באיזשהו מקום, או שאני מקבל טלפון מחבר, שם אנשים מסתכלים ככה, כי לא מבינים מה קורה, או אם הם מרגישים קצת חופשיים, הם שואלים מה זה השפה הזאת שאתה מדבר. אבל הכי מצחיק, לפעמים בחנויות וכאלה, שומעים אותך מדבר בצ'רקסית, ואז המוכר ניגש באנגלית, הוא לא מבין מה קורה, אולי זה תיירים, וזה הכי טוב. אתה זורם על זה, אתה מתחיל לצחוק איתם, כאילו אתה מדבר באנגלית, למרות שאתה יודע עברית, כאילו אתה איזה עורך שהגיע מטורקיה או מקווקז, ואתה רץ עם זה. אבל בכללי כשאתה אומר צ'רקסית, אנשים מתפלאים, כי הם לא יודעים שיש שפה כזאת בכלל. בארץ יש לנו המון מיעוטים, אבל רוב המיעוטים שיש לנו בארץ, הם... יש להם דבר אחד משותף. השפה הערבית. השפה הערבית. אז יש האוטומטית, הישראלי הממוצע, אומר, אוקיי, אז גם צ'רקסים מדברים בערבית. אז כשאתה מסביר על השפה, הם אומרים, אוקיי, יש כאן משהו אחר. יש כאן שפה אחרת. יצא לך בתור, אתה יליד הכפר, אני מבין. נכון. יצא לך להיות בקפקז? כן, אז... אם זה היה סתם טיול שורשים, או סתם סקרנות, או עבודה, כאילו במסגרת מה נסעת? אז קודם כל, בתור תושבי הכפר, המון מאיתנו מבקרים עצמאית. ולהמון אנשים בכפר גם, יש, או שיש להם בתים שם, או שיש להם איזה משפחה שם. אז אנחנו מאוד מחוברים למולדת. אבל בלי קשר לזה שאנחנו טסים בעצמנו, המועצה דואגת גם שהצעירים יטוסו. כרגע בגלל כל המצב, אי אפשר, גם המצב ברוסיה, אבל עד אז, מה שהיינו עושים, זה שהמועצה הייתה שולחת כל שנה משלחת של מי שסיים כיתה ט' למייקופ, ומשלחת של כל מי שסיים כיתה י' לנלצ'יק, וככה בעצם היה מוציא משלחות כל שנה על חשבונו, כדי שהצעירים שלנו בכפר יבקרו במולדת שלנו. זאת אומרת, באים מפה לשם לכמה ימי סיור כזה, והיכרות עם, עם החבר'ה המקומיים כן, שם. אז את כיתות ט' אנחנו שולחים לשם למין קייטנה, לא רק להכיר את המקום, גם להכיר את האנשים. הם נפגשים שם גם עם צ'רקיסים מטורקיה וצ'רקיסים אחרים ממקומות בחול. וביוד א', הם טסים יותר להכיר את המקום, להסתובב, לחוש וכו'. בוא נחזור לכפר. אני אישית בכפר יחסית קטן מצאתי כמה דברים מאוד מעניינים, בין אם זה מאכלים טעימים שאתם עדיין מכינים כמו פעם, בין אם יכולת לרקוד, שלא שכחתם ב-150 שנה כשאתם גרים מחוץ לקווקז. אבל אני ראיתי שיש גם, יש פה גם חוות סוסים, ואני מבין שאתה חלק מהזמן מבלה שם. אתה יכול לספר על זה קצת? אז קודם כל סוסים,
כל עם אוהב סוסים, וכל האנשים אוהבים אוהב סוס יפה, אבל אצל העם הצ'רקסי זה משהו עוד יותר מיוחד. אפילו בשפה, פאבל, כשאני אומר אח, זה שי בצ'רקסי. אבל כשאני אומר סוס, זה גם שזה אותו מילה, כי אח וסוס זה אותו דבר. אפילו בעבר, כשילד צ'רקסי היה נשלח למשפחת אומנה בגיל 7, דבר ראשון, לוקחים אותו לעורווה, הנה סוסך, אבל במילים אחרות זה הנה אחיך, כאילו, זה אח שלך מהיום. והמסורת הזאת עד היום נמשכת בכפר קמה, כמות הצעירים שרוכבת על סוסים היא מטורפת. ובתור כפר שיש לו כמות מטורפת של רוכבים, יש לנו גם את החוות סוסים שלנו בכפר, ולסוסים יש תפקיד מאוד חשוב בתקסים שלנו גם. לדוגמה, יש לנו פסטיבלים, יש לנו את יום הדגל, ויש לנו גם ימים פחות שמחים כמו יום הזיכרון לרצח העם הצ'רקסי. מה משותף לשלושת הימים האלה? שבתהלוכות שנעשה ובאירועים שנעשה אנחנו נגיע עם הסוסים, כשאנחנו לבושים בלבוש הצ'רקסי. או אם נסתכל על בחגים, לדוגמה, אחרי רמדאן, אז אנחנו עושים מעגל ריקודים בכפר. ובשנים האחרונות החיינו מנהג שמת לפני 30 שנה, ותמיד בחור יגיע עם סוס ויפתח את מעגל הריקודים בריקוד סוס דבר ראשון, לפני שהצעירים לומדים, רוקדים. אז זה לא סתם תחביב, זה תחביב של המון צעירים, ואם לא יהיה את התחביב הזה, אז זה יחסר לנו המון, כי זה חלק מהתרבות. כל טקס חייב שיהיה בו סוסים. השאלה האחרונה שלי, ואני חייב לדעת, כי אין מקור חוץ מהצ'רקסים עצמם שיספרו על זה, האם עדיין יש מנהג של חטיפת הקלות? יש מנהג של חטיפת הקלה. מזל שאני לא נאלצתי לעשות אותה. למה יש בזה? אבל דווקא מנהג חטיפת הקלה, זה אחד המנהגים הכי מפוארים שאנחנו מתפארים בהם. כי אם נחזור לפני 200, 300 ו-500 שנה, אפילו 1,000 שנה, בשום מקום בעולם, לא במזרח התיכון, לא באירופה, לא במזרח העתיק, אף אחד לא בחר עם מי להתחתן. אף בחורה לא בחרה עם מי להתחתן. היו מחתנות את הבנות שלהן לכסף, לקשרים דיפלומטיים וכו', אבל בחורה צ'רקסית תמיד היה לה את האופציה להתחתן עם מי שהיא רוצה. אחד החוקים במערכות יחסים, שזה עד היום בכפר קמה מתנהל, עד יום החתונה אתה לא מדבר עם ההורים שלה. דמיין פאבל, יש לך בת ואתה לא מכיר את חבר שלה, אתה לא יכול לשפוט אותו גם אם אתה רוצה, אתה מתעצבן מזה שיש לך חבר, אתה לא יודע מה הוא עושה ואתה לא יכול להגיד עליו כלום, לא פגשת אותו. אז אתה לא יכול להתערב בקשר. אסור ליצור איתך קשר עד יום החתונה, ואם בכל זאת אתה לא מכיר אותו, ואין לך סיבה לשפוט אותו, אבל כשמישהו נשלח מהמשפחה שלו לבקש את ידה, אתה אומר שאתה מסרב, אין בעיה. הוא יבוא לבת שלך וישאל אותה, תגידי, אבא שלך לא הסכים, אבל את עדיין רוצה להתחתן, ואם כן, הם יכולים לי, הוא יגיע בלילה, הם יברחו ביחד. בתיאום איתה. בתיאום איתה. כשהיא מחכה לו, מוכנה, היא בורחת ביחד איתו, הם מתחתנים, ואחרי שהם מתחתנים, אין לך ברירה, אתה חייב לקבל אותם. בתור אבא. כן, אם אתה לא מקבל אותם, הקהילה, הכפר, לא יגיד שהם טועים, הם יגידו פאבל טועה, פאבל מתנהג מוזר, למה הוא לא מקבל אותם? אלא אם כן יש סיבה לא לקבל אותו, אם יש לך חריגה. סיבה מוצדקת, והוא כן. איזה בן אדם מפוקפק ממש ממש, אז זה זכותך, אבל זאת אומרת, לא. אנחנו מדברים על חטיפה מרצון כביכול. לא, עכשיו, בצ'רקסית זה נקרא יד שקקין, עכשיו. אם זה היה תרגומים בין שפות דומות, זה נורא קל, לדוגמה. אם אתה מתרגם משהו מספרדית לאיטלקית, זה לא התחבר טוב. המורה, כן, אבל צ'רקסית ועברית שלא קשורות אחד לשני, קשה מאוד לתרגם לפעמים. ויד שקקין אי אפשר לתרגם. מה אמרנו? נהיינו מאוד ישראלים שאמרנו, נקרא לזה חטיפה, וככה בעצם אנשים ידברו על זה יותר וידעו את זה יותר טוב, אבל זה לא ממש חטיפה, היא נכתפת ברצון מההורים שלה. יפה, כן. תודה. תודה לך. Еще несколько лет назад можно было увидеть названия улиц в честь каких-то людей, черкесов, кавказцев. Сегодня практически этого нет. Но при этом в названиях улиц есть очень странные вещи. Например, в этой деревне есть улица игры в железный мяч. Что это за игра? Ведь в нее не играют черкесы сегодня. Все названия призваны пробудить любопытство детей. И дети спросят родителей, папа, мама, что это за игра в железный мяч? Мы же не играем в эту игру. И родители ответят, да, мы не играем, но наш прапрадедушка на Кавказе
действительно играл в такую игру. И таким образом, через детское любопытство и ответы родителей, ребенок будет узнавать о традициях, которым 100, 150 и 200 лет. אני מטייל פה בכפר, ואני מדגיש כל הזמן שהצ'רקסים של הכפר ושל מזרח התיכון, של ישראל בפרט, הצליחו לשמור על המסורת ועל על הדברים שמאפיינים אותם כצ'רקסים. בין היתר, הקולינריה והמאכלים. ואמרתי, לא יכול להיות שאנחנו מצלמים בכפר ולא באים אלייך, כי אני אישית כל פעם כשאני מביא קבוצות, אני קונה פה גבינות. אז אולי בשתי מילים, למה הגבינות האלה, איך מייצרים אותם, קצת על זה. בהחלט, בשמחה. מחלבת אלברוס, על שם ההר. מחלבה ביתית קטנה, בוטיקית, מייצרים גבינות צ'רקסיות בחלב פרות. מה שמאפיין אותנו כמחלבה זה שאנחנו מייצרים כמו בשיטה המסורתית, במתכון שעובר מדור לדור, מסבתא שלי לאמא שלי, אלינו, בלי חומרים משמרים, בלי תוספי מזון. בעצם אנחנו קונים חלב גולמי ישירות מרפת, חלב פרות. את הגבינה הצ'רקסית אפשר לייצר מכל סוג חלב, אבל פה בכפר אוהבים ומכירים מחלב פרות, לכן אנחנו מייצרים רק מחלב פרות. ברגע שאנחנו מקבלים את החלב מהרפת, אנחנו מפסטרים לטמפרטורה של 90 מעלות. ברגע שהחלב כבר הגיע לטמפרטורה הרצויה, מוסיפים מי גבינה. בכל תהליך ייצור של גבינה מתקבל נוזל צהוב ירוק, שזה המי גבינה. את המי גבינה אנחנו שומרים, מחמיצים בטמפרטורה של חדר, ואחרי שחלב כבר הגיע לטמפרטורה הרצויה ומוסיפים לו את המי גבינה, ממש מתחילים לראות גושים גושים, שהחלב מתחיל להתגבש ולהפוך לגבן. מוציאים את הגבינה מהסיר למסננות. סבתא הייתה משתמשת בסלסלות האלה, אבל אי אפשר להשתמש לפי משרד הבריאות במשהו שהוא לא פלסטיק או נרוסטה, אז החלפנו את המסננות קשה האלה במסננות פלסטיק כדי לשמור על הצורה האותנטית. מוציאים לתוך המסננת את הגבינה, הופכים מצד לצד, מקררים, מוסיפים מלח, וזהו, הגבינה הצ'רקסית מוכנה לאכילה. לנו פה במחלבה יש שלושה סוגים. הגבינה הצ'רקסית הרגילה שנקראת נלצ'יק, על שם העיירה הצ'רקסית, היא חצי קשה, היא ניחות מעודנת, היא טובה כחודש במקרר, היא טובה לאכול ככה, אפייה, פסטות, פשטדות, טוסטים, קריחים, היא מאוד שימושית במטבח האוכל הצ'רקסי. הגבינה השנייה הזאת בעצם אותה גבינה אחרי שעברה אישון טבעי במאשנה, עם השנה של אלפי זית, היא נקראת סוצ'י. סוצ'י הייתה עיר הבירה של צ'רקסיה, פעם. אז זה עוד שם מותג שנתנו לגבינה. זאת גבינה ממש מושלת, מרגישים את הטעם של העשן. היא יותר חזקה בטעם, אין לה שימוש בבישול ואפייה, אוכלים אותה ככה. הגבינה השלישית זה בעצם גבינה למריחה בסגנון לבנה. חמוצה קצת, מלוכה קצת, היא נקראת שזרה, והיא מאוד מעודנת, היא לא מאוד חמוצה, היא לא מאוד מלוכה. תגידי, החבר'ה המקומיים, כולם יודעים להכין את זה או שבאים לקנות אצלך? באים לקנות אצלי, כבר אף אחד לא מתעסק עם זה, זה... כשקל למצוא את זה בסופר על המדף או פה אצלנו, אז קונים את זה וזהו. אני גם, אם לא הייתי מנהלת מחלבה, אם לא היה לי את המחלבה, אני בספק אם הייתי מכינה כמו שאימא שלי הכינה בבית. כי אתה יודע, אנשים עסוקים, עובדים, עד שעה מאוחרת ו... טוב, טוב שיש להם אותך, וגם לנו שאנחנו באים ונהנים מהגבינות. בכיף, בכיף. תודה על זמנך. תודה, תודה לכם. Прогуливаясь по этой деревне, создается ощущение, что не важно, сколько вас, не важно, живете вы у себя на родине или далеко за ее пределами, если есть желание сохранить свои традиции, свою культуру, даже если все вокруг другие, это возможно. Черкесам удалось за 150 лет сохранить все компоненты культуры, фольклора, кулинарии. При этом они не живут в гетто, они интегрированы в израильское общество, служат в израильской армии и являются гражданами той страны, в которой они живут. Мне кажется, у них есть чему поучиться.